האלימות הערבית נמשכת, התפרעויות, פיגועים וקריאות הסתה. ביממה האחרונה לאחר מותה של העיתונאית שירין אבו עקלה, זה התעצם. אתמול בשכונת בית חנינה, שם התגוררה שירין, פורעים ערבים חסמו את הצומת המרכזית והחלו לתקוף שוטרים ואזרחים. כאשר הם מניפים את דגל אש"ף וקוראים קריאות הסתה נגד יהודים. בתיעוד עצוב מאותו המקום נראות שתי נשים מורידות שני דגלי ישראל שתלו על המכונית, מחשש שהפורעים יפגעו בהן. ואלימות אמש נמשכה גם בשעות הערב בירושלים. מחבל התנפל על שני שוטרים בעיר העתיקה שהגיבו בירי מדויק ופצעו אותו באורח קשה. זמן קצר לאחר מכן התקפו עדי ביתר ירושלים על ידי המון ערבי, באירוע שהסתיים במזל ללא נפגעים. יממה שנייה לטרור בירושלים בעקבות מות העיתונאית. בתיעוד הזה נראה עוד פיגוע. מחבל תוקף באלימות שוטרים, ביסס אותם בגז מדמיע ונמלט לעבר אמבולנס של הסהר האדום. הוא השתלט על הרכב ולמרות הניסיון לעצור אותו הצליח להימלא תוך דריסה של השוטרים שניסו לעצור אותו. בירושלים מתיחות גדולה בשגרה, והיום בעקבות מסע הסתה בלוויה של העיתונאית גוברת האלימות. בצהל נמשכת החקירה על נסיבות מותה של העיתונאית, למרות שבצד הערבי בחרו שלא לשתף פעולה בעניין. למרות התקרית, צהל המשיך בפעילות לסיכול הטרור, וגם הלילה בוצעו מעצרים בגזרת ג'נין. הטרור אינו פוסק לרגע.